סיעת שלום בית, בראשות שמעון בצלאל כהן, לראשות המועצה בית אריה עופרים. תרבות. חברה, כולנו מרגישים זאת. הקהילה ביישוב היא נקרה מאוד. אנשים מסוגרים בבתים, וקהילתי זה כבר מזמן לא. לא נחפש אשמים, רק אזכיר ימים בהם היו בשפע ערבי קהילה למבוגרים, טיולים, ימי תוכן למשפחות ועוד. חוגים. אנו בעידן טכנולוגי. ילדים סקרנים, וזה מזמן לא רק כדורגל וג'ודו. פעם היו חוגים עם תכנים וחוכמות, כגון טיסנאות, אלקטרוניקה, מוסיקה ועוד. המתנ"ס היה פורח ומלא שמחת חיים. מעל 400 רשומים היו בו, ואילו היום, המתנ"ס שומם וריק. צריך להפריח את השממה ולתת לילדים טעמים חדשים להרחבת אופקים. ספורט. כל ספורט שהוא נועד לשם תחרות ברוח ספורטיבית. צריך לתת ייצוג לענפי הספורט השונים ולתת לספורטאים מניע למצוינות. גמלאים. והדרת פני זקן. בשבילי המשמעות של המשפט היא הרבה יותר מלפנות לו מקום באוטובוס. אנו חווים טובה גדולה לגמלאי היישוב, הם הקימו אותו מהאבן הראשונה. מן הראוי שנדע לתת להם מעט בחזרה. היום אין לגמלאים כל פעילות או עניין לצאת מהבית. צריך להשקיע את מרב המאמצים ולספק לגמלאים פעילויות תרבות, חוגים, שיעורי העשרה, ערבי גיבוש ובכלל סיבה לצאת וליהנות בנחת אחרי כל מסע חייהם היא מגיעם לנחלה.